לקים למנדה כל מי הורת כי השם הוא אלוקים למנדה כל מי הורת כי השם הוא אלוקים למנדה כל מי הורת כי השם הוא אלוקים שאם אדם חושב לא פגם בפגם היסוד, קרי לילה, כל כיוצא בזה, זה ימים מיוחדים שאומר אריז על הקדוש, שמיוחדים ומסוגלים מאוד לתיקון הנפש בפגם היסוד. עכשיו, אנשים, שאלנו אותם כמה אנשים, באמת בטעם הזה, מה הטעם של שוברים את כיוצא בנו? ספר שמות. מה זה שוברים? שוברים לשמות, בעירה וכו' וכו', כן. מה זה? מה הטעם? מה אתה, רבותיי, ששברים דווקא יוצא בספר שמות? אז אולי נגדים דבר, לפני שנגיד בעצם את הדברי תורה, היום בלילה בסיידת ושמיה חשבנו להסביר בשביל רבינו ארי הקדוש, תקרות להגיד לנו על כל ישראל, ארי זה הקדוש, שלוקים קדוש,
שרק להגיד את דברי תורה שלו זה זכות, שמוע את דברי תורה של אריה הקדוש, זכות גדולה ביותר. אז אריה הקדוש מבאר מה הטעם שהשובבים יתקנו לתקן את הבום גם הברית בכל הפה. דווקא מתי? בספר שמועות. כל הסיפור של יציאת מצרים, כל אחד יודע מה היה בספר שמועות וכו'. אז ככה, רבנו אריה כותב בשער חג המצות, הוא אומר, בעמוד תף צדיק, הוא כותב שם, הוא אומר, לרבי חיים ויטל. הוא אומר, וכבר ידעת, כך הוא אומר, זה לשון שלו. זה בסדר, כל שם עובד. אומר, וכבר ידעת, שהדורות הראשונים, שזה אנשי דור המבול ודור פלגה, הם סילקו את השכינה הקדושה עד להרקיע השביעי, ונגרוע. למה? מחמת אבונותיהם, אומר רבנו ארי, הם סילקו את השכינה הקדושה עד להרקיע השביעי, שזה השם ישמור ויציב, גרוע ביותר. אומר רבנו ארי, שאלה, מדוע אנשי דור המבול הם הגיעו לכזאת שפלות, שהם היו הולכים בהמות, וכל מיני דברים קשים ביותר. איך הם הגיעו לכזה יצר הרע? וכאלו מחשבות של להגיע לאדם לכזאת שפלות, להיות כזה בהמי, שהקדוש ברוך הוא צריך למחות אותם מכל העולם הזה, מה הסיבה, מה הטעם לך? אז רבי נאורי אומר טעם גדול. הוא אומר שהדבר מבואר בשם ספר הרזים. ידוע, ככל שאדם יש לו יצר הרע יותר גדול, זה כלל. ככל שאדם יש לו יצר הרע יותר גדול, ככה הנשמה שלו יותר גדולה. זה דבר שקשה לנו להבין אותו. לכן הרבה אנשים נכנסים בעצבות בייאוש, ובעצם הם לא מבינים את מה, את הדברים של האריה הקדוש, ברבי חיים ויטל, מה שכל מה שהם כותבים. אם האדם היה מבין את הדברים האלו, בחיים הוא היה נכנס לעצבות. אין דבר כזה עצבות. גם כשאדם נופל, כשאדם נופל, קם כי נפלתי, קמתי כי יושב בחושך. השם אמר לי, שם בחושך יש השם, שם בניצוצות. כמו למשל במחשבה. אדם חוזר בתשובה, חוזר לאבא שבשמיים. עוד שנייה דורות או ברחוק לישראל, הוא חושב הוא לא מזוהר. כבר שבועות, דורות או בהתלהמות, דורות. מה זה, מבסוט את השמיים. עכשיו, חוזר בתשובה, חודש, חודשיים, שלוש, אחרי חודש חודשים, בום. עכשיו עוד שני, מה, ריבונו של עולם? מה זה? ככה המחשבות לא טובות באים לי? אוי לי, אוי לנשמתי, טוב לי מותי מחיי, איך הוא אומר? עד מתי אני פוסח על שתי הסעיבים? מה הוא מתחיל להתכנס לתסביר? כל פעם תשובה שמקרבה, תשובה יודע או מכיר את זה. אמן. פה, רבותיי, יש ניסיון גדול לכל פעם תשובה. מה צריך לעשות באותה תקופה? פעם תשובה אומר לעצמו, לא משהו אמר, מה זה? אחרי כל מה שקראתי, אחרי כל מה שלמדתי, אחרי כמה שהבנתי שזה כזה חמור, הרהורי עבירה קשים מעבירה. יותר גרוע מעבירה עצמה, כי זה אדם לא יכול, להסתיר את זה מכל אחד, רק מהקדוש ברוך הוא חושב שהוא יכול להסתיר את זה. הוא יכול להסתיר את זה מכולם. אז הוא לא צריך ללכת לברוח הפרדסים על יערות בשביל לחתום את זה. הוא חושב, מערר. פתאום הוא חוזר בתשובה, יש לו את המחשב. מה הוא יעשה? רבונו של עולם. מה הסיבה לכך, רבותיי? תדעו לכם שבעל תשובה שיודע את היסודות האלו של הבעל שם כבוד קדוש, של רבינו אמרי הקדוש, היסודות האלו זה יסודות מוצקים שאנשים מתקשרים אליי כל יום, ורובם יש להם את הבעיה. קודם כל, לפני שנגיד את דבר התורה של הרי הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת יסוד גדול ביותר. שהעצבות בבעל תשובה, בעבודת השם של בעל תשובה, זה טעות בגמורה. העצבות היא רק תרסק אותך. לא חשוב איפה הגעת. לפעמים זה דברים שמה, קשה להבין את זה, הרגשים סוחפים את האדם, את הבעל תשובה, להרגיש כיוון שמה, אין לו את האורות, אין לו את האורות, הנה הוא פגם ביסוד, הנה הוא נכשל פה ושם. אז החולשה הזאת בנפש, היא אומרת, הנה עכשיו תראה, השם לא רוצה אותך. הוא לא רוצה את התשובה שלך, וכולי כל היצר הרע, מה שיצר הרע הוא מחשיב נותן לאדם לחשוב. אבל זה טעות. מה צריך לעשות בתקופה כזאת קשה? בעל שם טוב אומר, המשנה אומרת, המשנה מסכת קידושין, האישה נקנית בשלושה רצון. בכסף, בשטר ובביאה. פשט כל אחד יודע מה זה, כסף, שטר, ביאה. אומר הבעל שם טוב, זה דרך הפשט. דרך החסידות, הוא אומר האישה, מה זה אישה? זה כל אחד ואחד פה מאיתנו זה נקרא אישה. יהודים, עם ישראל, כנסת ישראל, זה נקרא אישה. הבעל זה הקדוש ברוך הוא. איך האדם היהודי, רבותיי, נקנה להקדוש ברוך הוא בשלושה דרכים? כך תבדוק, אם אתה הולך בדרך השם האמיתית, אומר הבעל שם טוב, הוא כותב את זה בספר תיבת הרב"ש, כי את השם טוב. קודם כל, כסף. מה זה כסף? כיסופים.
אתה חוזר בתשובה, אתה מכשיר מונעת, כיסופים, אורות, תרקוד, 4, 5 שעות, 6 שעות. אתה בא שבוע לה, תרקוד, תשמח, עבודת השם, נטו שמחה. כך כותב גם הרמב״ם. בהתחלה זה חיסמוח, אחר כך לשמוח בתורה הקדושה, במצוות, במעשים טובים, כסף. קודם כל כיסופים. דבר ראשון, כיסופים. אחרי רבותיי, שהאדם עובר את הכיסופים, מגיע תקופה של מה? של שטר. מה זה שטר? אומר הבעל שם טוב, שטר זה דבר של גמרא, שטר של גמרא, שטר של תפילה. צריך לעמוד, צריך להתייגע. כמו שאומרת הגמרא בקידושין, חושך, מה זה חושך? תלמוד בבלי. אדם בא לומד תוספות, עוד שנייה עשה לו קרניים מהראש. מה זה, ריבונו של עולם, מה הוא רוצה? זה היה רבותינו הראשונים, בעיית תוספות, מה, לא מבין פה כלום. זה נקרא שטר. בתקופה הזאת פתאום הוא מרגיש כביכול שכל האורות, כל הכיסופים קצת מתרחקים ממנו. אז הוא מתחיל להיכנס לעצמות, הוא מתחיל לדלוג. מה זה, ריבונו של עולם? אתה הולך ממני? איך אתה הולך ממני? ריבונו של עולם, דוד המלך תמיד התפלל על זה. ורוח קודשך תיקח ממני. הדבקות, השם שיהיה איתי בלב 24 שעות ביממה, זה אל תיקח ממני, מעדיף למות. אל תיקח ממני את הדבר הזה. צרות, איסורים, ניסיונות, אל תיקח ממני את ההרגשה שאתה איתי בלב. זה רבותיי בשטר. בשטר יש התקופה של ניסיון. מי אתה? אתה אוהב השם או לא אוהב השם? ואהבת את אדוני אלוהיך בכל? אומר השיעי שני יצריך, יצר הטוב ויצר הרע. בשלמה יצר הטוב זה מובן. אני אוהב אותך השם במצוות ויצר הטוב. אבל לאהוב את השם ביצר הרע, מה פשוט? רבותיי, היהודי נמדד גם ביצר הרע, לא רק שטוב לך עבודת השם, גם כשיש יצר הרע, גם כשאתה נופל, וגם בנפילה הזאת יש השם מתברך שם. אז בתקופה של השטר, פתאום הקדוש ברוך הוא תכף ניסיון לבדוק מי אתה באמת. אתה אוהב השם או לא אוהב השם? או שרק טוב לך ואתה מרגיש דבקות ואתה מרגיש הנאות רוחניות, אתה עובד את השם יתברך. אבל שלא טוב לך, פתאום אתה מרגיש במה ריחוק, אז פה אתה זורק את עבודת השם, זה הניסיון של הבעל תשובה. בתקופה של השטר, בתקופה של הניסיון הזה, זה רבותיי הניסיון של הבעל תשובה. באותו רגע אסור לך לעולם לחשוב איפה הרגשים. הרגשים יבואו לך. מתי אומר הבעל שם טוב? בפעם השלישי שזה נקרא ביה. מה זה ביה? חוזר ובא. הכיסופים יחזרו ויבואו לך אחרי הביה. בדנאי, אתה תהיה אוהב השם. אוהב השם רבותיי זה אדם שעומד גם בתקופה קשה, בתקופה של השטר. זה רבותיי נקרא בעל תשובה שנקנה וקונה הקדוש ברוך הוא יקמה את הבעל תשובה. ככה האדם היהודי נקנה. גם בניסיונות, גם בתקופה הכי קשה. בעל שם טוב הקדוש כמה פעמים הוא אמר לעצמו שהיו לוקחים ממנו את כל המוחים. אתה יודע מה זה המוחים של הבעל שם טוב? כשהבעל שם טוב רבותיי נכנס לבית כיסא חוץ מבותכם ובוד המקום הוא היה רואה את כל העולמות התחתונים. כשהוא יוצא מבית כיסא היה רואה את העליונים והתחתונים. זה הבעל שם טוב. אז גם הבעל שם טוב לוקחים את המוחים. פתאום מה? אדם מרגיש אין לו השם חס ושלום. אין דבקות, אין כלום. שם הזה אתה נמדד. מי אתה? אוהב השם או לא? או שאתה אוהב את השם נדבר רק כשטוב לך. לא. בכל לבבך, ביצר הטוב, ביצר רע. אז גם בנפילה של גם היסוד. לפעמים אדם נופל. בסדר, מה לעשות? גם כי נפלתי, גם תפגש. יש בזה הרחבה אחרת של הרצאה אחרת שעשינו בחולון לפני חודש, בשם רבי חיים מתי בספר החזיונות. שם הוא מעריך בזה הרבה. שנפילה של האדם רבותיי, זה סיבה שוב של נשמתו. ככה, ככה זה הנשמה שלך. אתה צריך להרים את כל, מה, את כל הדברים האלה. מה יעקב אבינו כשהוא קם אומר הבא השם במשנתו הוא אמר? הוא אמר אכן יש השם במקום הזה. אומר הבא השם טוב מה הכוונה? יעקב אבינו שם אבנים על רשותיו. למה אומר השיעי? מפני החיות, הלסטים, המזיקים, שלא יזיקו אותו. אז רבותיי, אומר הבא השם טוב, השתבח שמו לעד. גם במקום שיש קליפות ומזיקים וחיות רעות ומחשבות של ניור ויצר הרע, יעקב אבינו מלמד אותנו אחר, יש השם במקום הזה. גם בנפילה שלך יש השם במקום הזה. אתה לא יודע למה אתה נופל פתאום באיזה מחשבה, פתאום באיזה יצר הרע, כי שם יש השם במקום הזה. זה רבותיי, השתבח שמו לעד, אוהב השם. הוא אוהב השם בכל זמן, בכל רגע. גם כשקשה לך, זה נקרא אוהב השם. רבותיי, צריך לדעת. השובבים, רבינו אריז"ל הקדוש מבאר, דבר כזה. שאנשי דור הבוב, אנשי דור הפלגן, הם סיפקו את השכינה הקדושה עד הרקיע השביעי. למה? מה הסיבה? מה הסיבה שהם כל כך נמשכו לדבר הזה ויותר מכל דבר אחר?
אומר רבנו ארי, הסיבה לכך מובא בספר, הרזי מביא את זה בשעת קריאת שמע של המיטה. הוא אומר רבנו ארי, הוא כותב שמה, מובא בשם ספר הרזי, כשאדם הראשון פרש מאשתו חווה, 130 שנה. אומר רבנו ארי בשם ספר הרזי, באותה 130 שנה, כשהאדם הראשון פרש מחווה אשתו, הוא ישב בנהר גיחון, כל אחד ואחד יודע, האדם הראשון ישב 130 שנה, ולא שימי זכר ונקבה עם חווה 130 שנה. אומר רבנו ארי בשם ספר הרזי, באותה 130 שנה, שהוא היה בנהר גיחון, בשער קריאת שמע של המיטה הוא כותב שיצאו לו טיפות קרי לבטלה באותה 130 שנה. זה לשונו. אבל בשער חזקיה, בשער הליקוטים, הוא כותב בשער, כל שער השערים, הוא אומר שגם אשתו של השטן וכל האלו הגונדה דלילה השם ישמור ויציל אותנו מהם, הם באו וחיממו אותו באותה 130 שנה שהוא עשה סיבופים ועשה פרישות וכו', לחמם אותו לבקום ביסוד. וכן, באותם 130 שנה, אומר רבנו ארי, יצאו לאדם הראשון טיפות קרי לבטלה. תשמעו רבותיי, מה זה שובבים? מה פירוש שובבים? מה זה שובבים? שובבים רבותיי, זה מתחיל מספר בראשית, מאדם הראשון. אומר רבנו ארי, זה הקדוש, באותם 130 שנה, יצאו לו טיפות קרי לבטלה, ונבראו שדים ונבראו רוחים נבים. אותם שדים ורוחים נבים, אומר רבנו ארי בשם ספר הרזים, היו מחרימים את כל העולמות, העדנים והתחתונים, והיו עושים ארז גדול בכל העולמות. קדוש ברוך הוא, השם ישמור, מה הם עושים עם הזקים האלו, שנבראים מטיפות קרי ובטלה? מה הוא עשה? נתן רשות לנטושלח הצדיק. נטושלח הצדיק, אומר רבנו ארי, הוא כתב שם השם המפורש על חרבו והתחיל תרועה את הצורה לכולם שם. קיצור, שיפט אותם. את כולם הרג ברגע אחד, 2,000 ורבבות, ברגע אחד הוריד את כולם. מי בא אליו? הגרימוס. את השם. אף אחד לא יקרא לבן שלו הגרימוס. מי זה הגרימוס? הגרימוס, אומר רבנו ארי, זה הטיפת קרי לבטלה הראשונה שיצא למי לאדם הראשון. הוא בא אותו קליפה למתושלח, הוא אומר, שמע, כבודו, אתה קצת זה, קרא לנו את כל המזיקים, קצת תעשה איזה משהו, איזה עסקה, בוא נעשה איזה מום. תראה מה עלינו קצת. אמר לו, כן, עשה איתך איזה עסקה. מה עסקה? תן לי את כל השמות של הקליפות, וכל המלאכים, כל השרים של הטומאה, ואני אעשה איתך עסקה, נעזוב אתכם, ותלכו לנפשכם. אמר טוב. אומר רבנו הארי בשביל ספר הנזיר, הוא נתן את כל השמות. והמדושלח הצדיק הרג את רוב רובם של הקליפות שנבראו מהטיפות קרי של האדם הראשון, ומי שניצל ניצל וברח למעל לאוקיינוס. כך אומר רבנו הארי בשם ספר הנזיר. תשמעו רבותיי, אומר הארי זה לקדוש, אותם טיפות קרי לבטלה, הם יצאו לאדם הראשון, מאיפה? מהדעת. וידע האדם את חווה, אבל הוא לא היה עם חווה, הוא היה לבד. ומה זה אומר? אז מה אם יצא רק מאדם, בלי חווה? אומר רבנו הארי צריך לדעת, כאשר טיפות קרי לבטלה יוצאים מהזכר בלי נקבה, זה הנשמות הגבוהות שלו. זה נקרא דור דעה. מה זה דור דעה? אומר רבנו הארי, הנשמות שיוצאים מטיפות זכר לבד הן נשמות גבוהות ביותר. ואומר לרבי חיים ויטל, תראו עבודה איזה מילים, תמיד המילים האלו חקוקות בלב שלנו, וזה עושה לי שמחה גדולה ביותר. מה הוא אומר לו? וכבר עוד דעתיך, כי אין החיצונים מאחזים אלא בנשמות הגבוהות והקדושות ביותר. זה חיזוק גדול ביותר. אדם אומר לעצמו, איזה קליפה אני, השם ישמור כמה גדלתי, כמה פגמתי. לא, לא, תבין, איזה מילים. אין החיצונים! הקליפות נאחזים רק בנשמות, הגבוהות ביותר, הקדושות ביותר. ולהיותם באים אותם טיפות קרי שיצאו לאדם הראשון למקום הכי גבוה בעולמות האלימים, הדעת. אדם לבד, בלי נקבה. כיוון שהם היו כאלו גבוהים, לכן החיצונים נאחזו בהם ביותר, והם באו בדור המבול בדור, בנגע. וזו הסיבה רבותיי, אומר רבנו ארי זה הקדוש, שהם הגיעו לקלות השיבות בפגם היסוד. בגלל שהם היו נשמות גבוהות ביותר. אומר רבנו ארי, אחרי שהם היו בדור המבול, חזרו בדור הפלגה.
אחרי שחזרו בדור הפלגה, הם חזרו לעוד מקום. איפה הם באו? אומר הבן הארי, הם הגיעו לדור מצרים. מי אמר שהם הגיעו לדור מצרים? תראו רבותיי איזה מילים אומר אריזה הקדוש. אומר רבנו הארי, תדע שכל אנשי דור מצרים הם היו ניצוצות של אנשי דור המבול שיצא לאדם הראשון באותם 130 שנה בטיפות קרי שיצא לו בן העם גיחון. מה הרעיה לכך אומר אריזה הקדוש? תשמעו איזה הוכחות. זה השתבח שמו רק בן העירי עד שנגיד לבד טובה כאלה. השתבח שמו, פרשים תמימים כאלה. תשמעו רבותיי מה אומר אריזה הקדוש. הנה, תקחו. מה ראה לכך? כתוב שפרוע הרשע, הוא ראה שעתיד לבוא המשיח של מה? של עם ישראל שיגאל אותם. מה הוא אמר? כל הבן הילוד? היורת השליחו. נכון? שואל אריזה הקדוש, למה דווקא כל הבן הילוד? למה דווקא זה חריג? למה דווקא עוד? שאלה שנייה אומר אריזה הקדוש, ולמה דווקא? למה דווקא במים? למה לא באיזה משהו אחר? זה הכי קשה. איפה כל הבן הילוד היום אתה שליחו? אומר אריזה הקדוש, בגלל שבדור המבול, העונש שלהם איפה הוא היה? איפה הם נענשו? במים. בגלל שבדור המבול הם נענשו במים, למה? כי ברותחים קלקלו, ברותחים נענשו, אמר רבי יוחנן בן זכאי, מלמד שהקדוש ברוך הוא, לפני שהוריד את המבול, על דור המבול היה מרתיח כל טיפה וטיפה בגיהנום, עושה אותה רותחת, ורק אז היה מוריד עליהם. לא היה איזה מבול של, אתם יודעים, ברד וזה. היה גם ברד וזה הכל ביחד, אבל מה היה? זה היה שורף כמו גיהנום גיהנום. למה מרותחים קלקולים, מרותחים נענשו? מה הם רותחים? אומר רבנו הארי, אוי, ואתם בגלגול הקודם שלכם, הבחינה הייתה מה למות, איפה, במים. גם עכשיו תחזרו בדור מצרים, כל הבן הילוד, היאורה תשליחו, במים. זה רבותיי ראייה ראשונה, שזה היה בעצם אנשי דור המבול. לכן היאורה שלהם במים. אחרי זה חזרת לנו דור הפלגה, מה אמרתם? הבה נלבנה לבנים, בוא נעשה מגדל, נלחם עם הקדוש ברוך הוא. כנגד התקבלו במצרים, הבה נתחכמה לו. וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר. למה דווקא חומר ולבנים? כנגד דור הפלגה. אתם עשיתם חומר ולבנים בדור הפלגה? זה העונה שלכם. תשמעו רבותיי. זה כל עניין השבבים של ה-40 יום אומר רבנו אריזה הקדוש. כל גלות מצרים הקשה, של עבודה קשה, חומר ולבנים, שהיה שוכל 150 תינוקות ביום, 150 תינוקות בלילה ולהתרחץ בדמם. נותן מלאכת אנשים לאנשים, מלאכת נשים לאנשים, והיה שם את התינוקות בתוך בלטות, דברים איזה מדהים שהמדרש אומר. כל זה אומר רבנו הארי בשביל לתקן את נשמות אנשי דור המבול שיצאו לאדם הראשון בטיפות קרי ב-130 שנה. עוד ראיה אומר רבנו הארי זה הקדוש, אומרים רבותיי, איי איי איי. כמה זמן היה אומר רבנו הארי השעבוד בפועל? 210 שנים. 210 שנים בפועל היה השעבוד במצרים. אומר רבנו אריזה לקדוש, זה מחשב. 130 שנה, מה היה להם 130 שנה? הם קיבלו עבודה קשה בחומר ולבנים. אחרי 130 שנה, מי נולד? משה. משה רבנו, ורבנו ארי, למה? למה דווקא אז הוא נולד? למה הוא לא נולד לפני 130 שנה? כי אומר רבנו אריזה לקדוש, משה רבנו לא יכול להיוולד לעולם באותה תקופה להיות המשיח, עד שהם תקנו את כל הפגם שהיה למעלה לאדם הראשון באותה 130 שנה. שהוא ישב בנהר גיחון, כמה זמן הוא ישב אומר אריזה לקדוש? 130 שנה. כנגד זה 130 שנה אתם תקבלו במצרים עבודה קשה, חומר, לבנים. ורק אז יבוא משה רבנו. למה דווקא משה? כי משה רבנו אומר רבנו אריזה גלגול של שט והבל, משה ראשי תיבות, משה של והבל. לכן אומר אריזה לקדוש, משה רבנו בא יתקן את כל דור מצרים. לכת! כי שיחת עמך. למה? כי אומר אריזה לקדוש, משה רבנו הוא היה מהבנים של אדם הראשון, משה, שת והבל. הבל רבותיי ידוע, אריזה לקדוש כותב בשער יחזקאל, אומר בשער הליקוטים, שהבל וקין שתיהם נולדו, לא כולם טוב. קין היה הכי רע. למה? יש בזה סוד גדול ונורא. קין היה הכי רע. תוך כדי
זה חידושים רבותיי שדרך כלל יצאו את זה בקוף. יכולים לקרוא את זה בספר, זה מובן בשם הרבה נאורים, הוא כותב את זה בספרים שלנו. דברים שתבח שמונה עד מגמידים. כמה סודות יש בדברים האלו. קיים היה רע, כי לפני שאדם הראשון בא הרחבה, יצאו טיפות קרי לבטלה. ואז תוך כדי אומר הבן נאורים הוא בא הרחבה. ולכן קיים הוא היה הראשון, היה רובו רע ומיותו טוב. אבל היה פחות ממנו. אבל גם היה בו קצת איזה. אומר רבנו הרי משה רבנו בא לתקן את כל הדברים האלה. ולכן כתוב בתורה, ותרא האישה כי טוב. מה זה ותרא האישה כי טוב? יוכבת, היא רואה את התינוק. איזה טוב, השתבח שמו לה. הבן שלי נראה טוב. מה זה ותרא האישה כי טוב? אומר הרי זה לקדוש, לא כתוב ותרא יוכבת. ותרא האישה, על מי נאמר בתורה הקדושה האישה? הרחבה, האישה שנתת הילדים, היא אמרה לי לאכול. באותו רגע אומר הרגיז על הקדוש, התעברה ביוכבת מי? חווה, יש את אדם הראשון. היא אמרה שעד והם ולא היו תוקנים טוב. עכשיו, ותרא האישה כי טוב, הנה משה רבנו, זה שלמות של הקדושה, השתבח שמו לעד. ולכן משה רבנו בא לתקן כל אנשי דור אמרו. רבותיי, זה דברים יפים. חווה ויוכבת, חווה ויוכבת. חווה ויוכבת, כן. ותרא האישה, כי טוב, האישה זה חווה, יפה מאוד. זה דבר משמח, אדם ששומע דבר כזה חייב לצון. השתבח שמו לעד. אני באמת שמחתי מאוד שראיתי את זה. תשמעו אחים יקרים. זה נשמע דברים נפלאים לאוזניים, זה נשמע דברים וואו, ואיזה חידושי, וקבלה זה. רבותיי, אנחנו צריכים להבין, מה כתוב פה? מה כתוב פה? בגלל טיפות קרי לבטלה של אונס, שיצא לאדם הראשון, שהיצר הרע הזה בא וחיבל אותו לדבר הזה, כל זה צריך לעבור את דור המבול, דור הפלגה, דור מצרים, לעבור את כל האיסורים האלו בגלל טיפת קרי לבטלה באונס. אז אם אדם פוגם במזיד, מה אונס שלו? אונס? שובבים? שוב הבנים שובבים מהאריז על הקדוש, זה בא מה? ימים שהם סוגלים לתיקון אברהם גם הברית, למה? למה? מה זה אומר? שהם עושים פדה את העניות, צבוע, מה הסיבה? צריך להסתכל, צריך להבין. כשאדם עושה דבר מסוים, הוא צריך לעשות את זה עם הבנה, עם תובנה. אני עכשיו צם למה? כי אני חושב, אני מתבונן. אחרי שאני הבנתי שכל ההשתלשלות של עניין עם השובבים, שהם באים לתקן ומסוגלים לתקן את אברהם גם אברהם קרי, בגלל טיפות קרי לבטלה שיצא לאדם הראשון ממה? באונס. אז לפני שאדם עדיין יחשוב אלף פעם, לפני שיבוא להעיד לפגום בברית, רחמנא ליצלן. לפני שאדם יבוא להעיד לפגום בברית, יחשוב כמה השתלשלות, כמה איסורים, כמה דברים, כל זה בשביל הדבר הזה. וזה רבותיי מלמדנו דעה בעצמכם. השובבים זה בא לתקן את דבר בגום בברית, למה? בגלל אותו אנשי דור העבוד, שהם חזרו בעצם מאנשי דור מצרים. כמו שאמרנו, כל הבן הילוד היה אור, אתה שליחו. וגם, והם הראו את חייהם, בעבודה קשה, בחומר, בלבנים, כאן לדור הפלגה. וכל היסורים שהם עברו, אומר רבנו, הרי זה לקדוש למה, בגלל מה? בגלל שהם באו מהטיפות קרי שיצאו לאדם הראשון. ולכן, כיוון שהתקנה שלהם, של פגם הברית שהיה לאנשי דור המבול, זה היה בתקופת ספר שמות, כך אומר האריז על הקדוש, כל יהודי, בכל שנה, בתקופה של ספר שובבים, ספר שמות שובבים, הדבר הזה מסוגל לתקן את הלוב גם הברית. זה ממשיך, הדבר הזה ממשיך, רבותיי. זה דבר להשתבר שבו לעד, מחזק ביותר, לפני שאדם בא, עושה לי השתדלות, אני אמור, אני תחילה, שהוא עושה את הדבר הזה, אני אחזק אותו, אני אקרא אותו, תבין מה אתה עושה. כל הדברים האלו בשביל מה, וגם עוברים במה, באונס, במזיד, מה נחר שמה? צריך לדעת, זה מה שכתוב. וירא אדוני, כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. אומר הריז על הקדוש, אותו אנשי דור המבול שיצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. למה? כי הם באו מאיפה? מהאדם הראשון. וירשם כי רבה רעת האדם. מה זה האדם? האדם הראשון, הם באו מהטיפות קרי שיצאו למי? לאדם הראשון. באותה 160 שנה, רבותיי, זה בא ללמדנו דעה להסכם. זה דבר ראשון, צריך לדעת על השובבים. כשאדם כבר עושה שובבים,
צריך לדעת מה הוא עושה. זה נקרא השמרים. יש עוד דבר נוסף, שהאריז"ל הקדוש אומר, בשער הלקוטים, אמרנו את זה גם כי אנחנו חוזרים לזה, תמיד אנחנו חוזרים לזה למה כי צריך לדעת, שזה היסוד של כל יהודי ויהודי בעם ישראל. האריז"ל הקדוש אומר, בפרשת עזריע, כתוב בפרשת עזריע, וידבר ה' עם משה לאמור, דבר בני ישראל ואמרת להם, אישה כי תזריע, והילדה זכרה וטמאה, שבעת ימים. וביום השמיני ימול בשר, אור לטוב. אומר אריז"ל הקדוש, צריך לדעת יסוד. הסיבה אומר אריז"ל הקדוש, שמה? מצוות מילה, למות התינוק ביום השמיני, כי ביום השמיני ימול בשר אור לטוב. למה זה סמוך דווקא למה? לאיסור מידה. טמאה שבעת ימים לומר. שעל ידי שהאדם עושה ברית מילה, אומר אריז"ל הקדוש, הוא נמנע מלהיטמע מה? עם אישה נידה. למה? מה הקשר בין נידה לבין מילה? אומר אריז"ל הקדוש, כי על ידי שפורים את העורלה, כאשר פורים את העורלה ביום השמיני לתינוק, מתישים את כוח תאוות הניוף, ויסור תאוות הניוף מהאדם בחיים חיוב. וזה הסיבה אומר אריז"ל הקדוש. הסיבה שאדם יהודי, רבותיי, עושה ברית מילה ביום השמיני להסיר את העורלה ולתשכוח תאוות הניוף. אתה יהודי? זה דווקא במנידה. כן, לא דווקא במנידה. הסיבה שזה סמוך מצוות נידה למה שהתורה אמרה, וטמאה שבעת ימים, ומיד, וביום השמיני ימול בשר אור לטוב. למה זה סמוך אחד לשני? למה זה נפסק לאיזה נושא אחר? לא, להגיד. כשאדם עושה ברית מילה, על איזה יומנע מי נשכב מי שנידה? אתה יהודי או לא יהודי? כן. מה ההוכחה? אתה יהודי או לא יהודי? יוסף הצדיק הוכיח לאחים שלו. איך הוא הוכיח לו? אני יוסף, עוד אבי חי. אתה יוסף? איזה יוסף אתה? איזה הליבאבא אתה? איזה יוסף? מה יוסף אתה? יאללה, יוסף את הזקה, אתה יוסף? מה יוסף? רבותיי, יוסף הצדיק הראה להם את הברית. הם ראו שהוא מעול! למה? יהודי זה ברית מילה. איך הברית שלך, שמור או לא שמור, פה אתה יהודי. אם הברית שלך פגום, רחמנא ליצלן, איפה היהודי שלך? איפה היהודי? מה זה ברית מילה? אומר רבי שמעון ברוך הוא בזוהר הקדוש, ברית מילה, לפני שאדם עושה ברית מילה, יש לו את האות שין בדלת בתוך הברית מילה. שין דלת, רחמנא ליצלן. אחרי שאתה פורע את העולם, אומר אריז"ל הקדוש, מוסיפים את האות יוד ואז מבזק לך ויש לך שם, שדי, שם השם, שתבח שמו לעד. זה יהודי. תשמעו רבותיי, הגויים, בשרם, בשר, חמורים, זרימתם, זרימת סוסים, אומר רש"י, הזרע שלהם יורד כמו חץ. לא אכפת להם עורלה, לא עורלה, הם עושים את זה עורלה לרפואה. אבל כל העניין של העורלה, שמקריבים את העגל הזה כמו קורבן, ביום השמיני, הוא צורח עוד שנייה, כולם מבקשים כסף, דעת, עוד שנייה, כבר פורחת נשמתו. כזה סכנה, כזה ניסיון, כן, אנחנו עם ישראל. אנחנו הבנים של אברהם בנינו. אברהם אמר, עשה ברית מילה, גם אנחנו עושים ברית מילה. אבל למה אתה עשית ברית מילה? מה הטעם של זה ברית מילה? נו, הטעם של הברית מילה, אומר אריז"ל הקדוש, שהידי שמסירים את העורלה, מתישים כוח הטומאה של תאוות הניוב ואסור התאווה. אז אם אתה לא שומר על ברית הקודש שלך, ולא שומר על היסוד, ולא שומר על העיניים, איפה היהודי? איפה הברית? איפה הם לא הברית יומם ולילה, חוקות של מים וארץ? לא שמתי, שזה נאמר על ברית מילה. זה ברית מילה. רבותיי, צריך להבין את היסוד הזה. אילולא באנו לפה בשביל להגיד את דבר, הרי הקדוש, הדבר הזה, דיינו. מספיק. כמה צריך להסביר על פגם היסוד? מה צריך להסביר בפגם היסוד? ברית מילה זה מספיק. אם אתה יודע שכל מטרת הברית מילה זה בשביל מה? להסיר כל תאוות הניוף. נמצא שבאת לעולם הזה בשביל לשבור את תאוות הניוף. בגיל 8 ימים, רבותיי, זה מרחיב. כמה שזה מחזק את האדם ברגע שהוא יחשוב. הוא אומר לעצמו, יצרם בא להכשיל אותו. בא להכשיל אותו בתאוות הניוף, בטלוויזיה, באינטרנט, בפריצות. לנעוף בעיניים. כשאדם מסתכל על אנשים בעיניים, זה נקרא נועף, אמר יש לקיש. לאו דווקא נועף בעין נקרא נועף. גם אדם שמסתכל על אנשים נקרא נועף. נועף אישה חסר לב. ואז אין לב, אין תפילה, אין דבקות, כלום. נעשית לו כתר? מה זה נעשית לו כתר? אמר רבונה. כיוון שתנה אדם בעבירה, נעשית לו כתר. לא, לא אף אחד לא. רק לא זהו אותה. לא, לא, אני לא, אני לא מסתכל עליך באיזה
בבישרים. אז בישרים, ואז אתה רואה אותו באיזה יום אחד, השם ישמור, חבר'ה עשו שנה, הוא רואה את המלאך המוות, פרדי קרוגר. כולו מלא עיניים. מה זה זה? מלאך המוות אמרו, יש לו כמה עיניים, לא חשבתי כזה, איזה אופטיקה, אל פחים פתחו פה. אומר חתן הסופר בשם רבי נתן אדלר, המלאך המוות של האדם תלוי, רבותיי, לפי שמירת העיניים. כל פגם עיניים שהסתכלת על נשים אסורות לך, כולם אסורות, רבותיי, אין שום יותר, חוץ מאשתך ואולי סבתא ודברים שהם ממש, שהוא כתוב עליך שעוד מותר לנגוע בהם. אסור להסתכל על אף אחד, כל אחד אתה מסתכל, אתה בורא למלאך המוות שלך עיניים. עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, בקיצור, אתה גם תדבר. תראה כל כך איזה מיליון עיניים, כך גם להפך, שמירת העיניים, השם יתברך מתגלה עליך. ביום מהיום המוות יום פטירה, אומר הזוהר הקדוש, אף אחד לא לוקח את הנשמה של האדם ששומר את הברית. מי לוקח את הנשמה? רק השכינה, הקדוש ברוך הוא. זה ההבדל רבותיי, זה האדם ששומר את הברית ולא שומר את הברית. וזה רבותיי, טעם של הברית מילה, יהודי צריך לשמור את הברית כיהודי. בגלל זה עשית ברית מילה. להדיש כוח תאוות הניוף, כי אנחנו יהודים, משתבח שמו לעד. יהודי זה אדם ששומר את הברית. ברגע שאדם פוגם בברית, הכוונה לצלן ומוחק את האותיות. עד שהוא עושה תשובה ועושה תיקון, הדבר הזה, אז הוא מחזיר את האותיות במקומה, ואז חוזר שם השם, שעורה אל העבר שלו. כשאדם פגום ביסוד, הכוונה לצלן. על האדם שפגום ביסוד, רואים? הפנים שלו נראים כמו מה? כמו שאומר רבי שמעון בר יוחאי, מזור הקדוש. חיות מתלבשות בו, קליפות מתלבשות בו, מתנים אותו בכל התרומות שבעולם. כשאדם פגור ביסוד רחמנא ליצלן, הוא מאבד צלם אלוקים שבו. כשאדם שומר על היסוד, השם יתברך איתו, השכינה איתו, מלאכי השרת איתו, מתעברים בו נשמות של צדיקים. כשאדם שומר את היסוד לרבותיי, זה נקרא יהודי למהדרין. איך אומרים? בדץ, חלק, בית יוסף, זה למהדרין. ואם כל כך הוא מעריז על הקדוש, הדבר הזה כל כך חמור, אז למה זה כתוב בתורה? נו, מי יודע איפה כתוב בתורה הבאו גם הברית? ערב העונן. אבל עדיין, נכון? גם אני חשבתי כך. אבל עדיין אומר הריד על הקדוש, שזה לא מפורד בפירוש. רבי עמת אומר בשם עצמה, כשהוא אומר שלא תנף, שכתוב בעשרת הדיברות, זה מדובר גם כן, הוא מדובר בברית, ביד, ברגל, כל הדברים האלה. זה דעת עצמה. אבל אחרים אומרים לא. איפה כתוב בתורה וגם הברית? לא כתוב, לא תרצח, לא תרצח. לא תרצי זה רעלה בטלה. שזה אומר רבי שמעון בר יוחאי, יותר גרוע מרוצח בן אדם. זה לא כתוב בתורה. והיה נוסח חוצה את זה יוסף. כן, אבל עדיין כל זה, זה לא כתוב בפירוש. לא תגנוב, אסור לגנוב. אם האבון הזה אומר, מרן השולחן ערוך, אין לך אבון קשה בכל התורה כולה, כמו מוציא זרע לבטלה שנחשב כשופך דמים, ועליו נאמר, וידיכם דמים עליהו, וכאילו הורג את הנפל, והקיצור, מקללים אותו שם, מי שכאילו יש שם איזה 120 בתי דברים, לימד, כן? נו, אז למה זה לא כתוב בתורה? שואל רבנו הארי הקדוש, אם האבון הזה כל כך חמור, מדוע לא נזכר האבון הזה בתורה? בפירוש, תגיד, אסור וזהו, לא, וזהו, כמו כל הלוי. אומר הארי זה לקדוש, רבותיי, השתבח שמוע על פי הסוד יש כלל. מה הכלל? הכלל אומר, ככל שהאבון שהקדוש ברוך הוא ציווה לא לעשות הוא יותר חמור בעיני הקדוש ברוך הוא, כך הוא יותר נעלם בתורה הקדושה. תשמעו רבותיי איזה יסוד. בגלל שזה כל כך חמור, כל כך זה פוגם בעולמות העליונים, לכן זה נזכר בתורה. אומר רבנו הארי, איפה זה כתוב? זה כתוב בפסוק בנביא. אוי לרשע רע, כי גמול ידם יעשה לו. מה הפירוש? אומר רבנו הארי צריך לדעת. אוי לרשע. מה זה רשע? לא יגורך רע. רשע זה אדם שחס ושלום לא עושה תשובה מפגם העצם. כל החיים שלו חי בזה. כמו שגדלנו בהתחלה של השיעור. אדם ששמע דברים כאלו, יבוא תחת שתי כיוונים. לעצבות או איך התחזקות. אין מה להיכנס לעצבות. עד ארבע. אין החיצונים שולטים אלא בנשמות הגבוהות ביותר. צריך לדעת שפה מתגלה שהנשמה שלך יותר קדושה ויותר טהורה. אנשים אומרים לו, לא לדבר על זה. מה זה לא לדבר על זה? מה יעשה אדם יפטר מן העולם בלי תשובה? לא לדבר על זה. מה זה לא לדבר על זה? צריך להיות שקוע בגמרא, בתורה, בהלכה, במוסר, לא לדבר על זה, באמת. הפעל להתחזק בדבר. כשלא מתחזקים בדבר, האדם ימצא את עצמו בשעות תחתיות. אתם יודעים מה קורה לאנשים שלא חוזרים בתשובה מהדבר? הנה, ספרנו לבד כמה,
עשרות פעמים סיפרנו את זה באפולה ובנתיבות, בכל הארץ. כל הארץ אנחנו מספרים. לפני חודש וחצי, יש איזה שוטר אחד, שקוראים לו אילן בנט. השוטר הזה גר בירושלים, ומה זה יגמין? והוא משרת בתור שוטר אזרחי בירושלים. שוטר. טוב, עם המגב, המקטט, אתם יודעים שם. המקטט, אגב. טוב. הבן אדם הזה, רבותיי, הסתבך שמו, היה בעילה של שומרי הנביא. הוא קיבל דיסק, הרצאה של הארגון. הוא וחבר שלו באמצע הסיור, בניידת, שומעים. אחד, קודקוד, שתיים, זה, פתאום שומעים לדיסק, מלחמה, קפצי מלחמה. הסתבך שמו לעד, אמרו לו, מה זה ברית? ברית מילה. אמרו לו, איזה ברית מילה, ובוא תשמע. התחיל לשמוע, וואי, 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 יש לשמוע, בר מינה, מה עשיתי, וזה. אמרו לו, לא, אני מפחד לפגום בברית, זהו, קיבל אז הוא חסקו נשאר. קשב עליהם אחר, אז קנה דיסק מספרי זרקות ערבים. אחרי חצי שנה, באדם סיפר לי שבר שם כיפה, ציצית, שובר את הברית, התנבח שם עולד. שלם ישראל, ברגע שהם יודעים את האמת, זהו. תן אמת ליעקב, חסד לעולם, זהו. קנה אמת, תקנה, קנית אותו, אל תעזוב אותו, לדעת האמת, לא לעבור על זה יותר. כשלפני חודש וחצי, עשינו את הרמה גדולה של הרבה ספרים, טוב, הוא כל בחינם. אז הוא גם כן היה חייב אנשים, והוא סיפר לי, הוא אומר, אתה חייב להגיד משהו גדול במשך. כל מקום שאתה נפמות, הוא חייב. הוא אומר לי, לפני שלוש חודשים, כשהוא פגש אותי, שלוש חודשים לפני זה, הוא הולך לקניון, ירושלים. טוב, הוא פורש את חבר שלו. קצין בכיר, שתי ירושלים, פרפל בצד ימין, שברנו את השמאל, צ'יפ שלמטה, בן אדם. לא יודע, מה כל הפרפל, כל הפרפל, שברנו עם אנשים, כל החיים שלהם רצים מפרפל ושברנו. אני אתקנה, פרפל. טוב, פרפל, בן אדם עובד 70 שנה בשביל שישימו לו פרפל. בואו נראה מה עשו לפרפל הזה, תשמעו. תקנו אותו טוב, תשמעו רבותיי. שם יעזור, שתהיה נוחתו בגן עדן העליון. הוא פוגש אותו בקניון הזה. מה נשמע, מה המצב, השלוחה? הוא אומר לו, השם יעזור. הנה, עשיתי לפנסיה, ברוך השם, אוטו, בית, קיצור מסודר, חיים הטובים, נכון? גיל 54-55, אוטו, בית, כסף נזיל, מה אתה עושה? גרד חישגל. הוא אומר לו, למה? ברוך השם. אחרי שהוא עזב אותו, עבר שלושה חודשים, ואז הוא פוגש אותי שבוע אחרי זה. שלושה חודשים שבוע אחרי זה הוא פוגש אותי. הוא אומר לי, שבוע לפני זה, אמא שלו מתקשר אליי, לפני שהוא פוגש אותי, שבוע לבני אמא שלו מתקשר אליי, הוא אומר לו, מה נשמע אליי, מה שלומך, מה הוא חושב? אני חייב לספר לך סיפור, מה קרה? אתה יודע מי נפטר? אומר לו, מי אמא? החבר שלך, הקצין הבכיר הזה, אתה מכירה אותו, הוא נפטר. מה פתאום אני ראיתי אותו בקניון, גרד חידגל, איזה חידגל, אולי מגרדים אותו בשמיים. איזה חידגל נפטר, עליו שלום. איך הוא מת, מה קרה? קיבל דום לב. כיף לב, אמרכם, מת. מאיפה ציטטתי משהו קיבל דום לב? תשמעו רבותיי, זה סיפור לפני חודש וחצי, זה לא סיפור לפני 80, 90, זה לא אומר 200 שנה. זה סיפור אמיתי. הוא שואל את האמא, מאיפה אתה יודע שהוא נפטר? היא אומרת לו, הבן אדם הזה כשהיה חי, השלום מאוד הפלאפלים, כן? כשהוא היה חי, הוא היה בוגד באשתו. הוא עלה לך עם אישה אחרת, והוא הביא שתי ילדים מאותה אישה, פילגש. כן, פילגש. נו, ומה זה אומר? שאומר לו שבאמת הוא ככה. היא אומרת לו לשוטר, האם הוא אומר לשוטר הזה, אילן בנט, אותה פילגש, היא התקשרה אליי וסיפרה לי את זה אישית, שהוא בא אליה אחרי שהוא נפטר מן העולם בלילה, והוא חנק אותה באמצע השינה ורצה לקחת את נשמתה. והוא קילל אותה עם אח שמך, בשם זכרך, סורקים אותי בגהני גהני בגללך. כמעט מתה. פשוט דיבר, הוא בא לספר את זה בשביל שאנחנו נספר את זה לכולם, אתם מבינים? אם הוא לא יודע איזה זכות היה לו. כל לילה הוא בא אליה, רבותיי, שלושה חודשים. חונק אותה, לדעת מה עושים לי בגללך. על מה? על פילל יש. באמת יש את איש, אם אין לה יש את איש, הוא חושב על זה, אבל איזה כדור של אש. לא בן אחד. אחרי חודשיים וחצי הוא בא לאח שלו, בחור באדם בירושלים דתי, אדם נשוי, הוא אומר לו, אחי, כאן תעזור לי, לא טוב לי, תעזור לי, מה לי? זה קורה למי שלא עושה תשובה, מפגם היסוד. כשאדם לא עושה תשובה, מפגם היסוד, אין שם בשמיים, זה לא, לא, תשמע, וכן, התחזק קצת. חביבי, במתים חופשי, בעולם הזה מתחזקים. עכשיו, אין חיזוקים. פה, בעולם הזה, רק אפשר להתחזק בשמיעת היסוד. אז אומר רבנו ארי הקדוש, למה לא נזכר? רבו גם הברית בתורה.
אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשנו. אומר הרי לקדוש, תדע, כשאדם מקיים מצוות בחירה ורבייה עם האישה, אף על פי שהאישה לא נכנסת להיריון, אין בזה ארון. ארון לא נכנסת להיריון, ארבעה אנשים שואלים את השאלה הזאת. זאת אומרת, הקדוש לא. למה? הועיל וברכב של האישה, יש כמין דמות של שתי חצוצרות. מה זאת אומרת שתי חצוצרות? אומר רבנו ארי, שתי החצוצרות זה הנקבה. שזה אומר שבשמיים יש נקבה עליונה, שזה נקרא היסוד של הנקבה בשמיים, ששם יש את הנשמות. כדמות העליונים, רבותיי, אומר הארי זה הקדוש, כך יש גם בתחתונים, ברחם של האישה. וכיוון שיש איזה נקב מסוים שמקבל את אותו זרע, אף על פי שמה היא לא מדברת, אין איזה שום עוון. אז אומר הארי זה הקדוש, כל זה כשאדם מקיים מצוות פנייה ובאת כניסתה, השם יתברך את זה, כל הרבי קיים מתחתן עוד השנה בעזרת השם. אמן. בעזרת השם, כולם יהיו תחת החופה. אמן. אין לנו דין את זה, בעזרת השם, כן? אני רוצה לדבר בכפר הערבי, כמו אני דברתי ישן חסקי איזה כפר, זה נורא אקליט, מוחמד אלי, אמרתי, וואו, זה עשו פה עכשיו על האש, ועכשיו על האש, אז זה יקצוץ בטח, לפני נהריה. רבותיי, אומר הארי הקדוש, ברחם של האישה יש שתי חצוצרות. אותם חצוצרות, זה נקרא הנקבה העליונה שיש למה לקחת את המנקים של האישה. כל זה כשאתה מקיים מדבר פרמבר והקריחתה. דרך אגב, הרי הקדוש אומר על הפסוק כי תפארת אדם לשבת בית שאדם שיש לו עיניים לראות בזמן הקיום מצווה עם האישה הוא יראה דמות של רמח איברים ושסה גידים על הפנים של האישה מי שיש לו עיניים לראות כך אומר הרי זה לקדוש, באותו רגע ששם מתאבלת כל הדברים האלה זה דברים רבותיי שאין שום, אין שום יותר בדברים האלו זה נשמה ממש, זה גוף ממש אין שום יותר, כשאדם פוגם ביסוד זה רוצח, הוא רוצח את הבנים שלו לכן אומר הארי זה הקדוש אסור לילדים ללוות את האבא בשעת ההלוויה אם הוא לא עשה תשובה רחמנא ליצלן כל הילדים שהוא הוציא בחיים חיותו הם מחכים לו ביום המוות למעלה להלוויה לעשות לו משהים רבות חוש הירים יבוא הקליפה ואז אומר הזוהר הקדוש הם מתנקמים בו כל הילדים האלו אם הוא לא תקל אותך, אם הוא מתקן אם אתה מאמין שאפשר לקלקל אותך, מאמין שאפשר ותקן. אז אומר הארי זה הקדוש, אותו אדם שחי כתובו מקיים מקווה פריאה ולביאה כניסתה, אז הוא נקרא רשע. אוי לרשע רע, כגמול ידיו יעשה לו. מה זה כגמול ידיו יעשה לו? כגמול, דוד המלך אומר בתהילים, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. האמא היא גומלת לתינוק, הוא משפיע את החלב מהדבים שלה. אומר הרי זה הקדוש, אותו אדם שחז ושלום רחמנא ליצלן, הוא לא מקיים את זה על פרי הרבייה כהלכתה, מה הוא עושה? כגמול ידיו יעשה לו. במקום שזה ייכנס לידיים, בחצוצרות של האישה, ברחם של השם בפנים, יעשה לו. הוא נהיה הנקבה. בגלל שאתה נהיה הנקבה, אוי לרשע רע. כי גמול ידיו יעשה לו, זה צריך להיות באישה. וזה הטעם רבותיי שכל המזל בפרנסה של האדם מתעכב בגלל פגם היסוד. למה? אומר הרי זה הקדוש, כתוב בתהילים, פני אדוני ועושה רע להחריד מארץ זכרם. מה זה רע? רע ויהי ער, בחור יהודה רע בעיני השם, הפוגם ביסוד. אומר הרי זה הקדוש, פני השם ועושה רע. האנשים שפוגמים ברע, משחידים זה בבדל, זכר בלבד, בלי נקבה, להחריד מארץ זכרם, זה ראשי תיבות, להחריד זה למד, מארץ, מן, זכרם זה, ראשי תיבות, מזל. מזל. אומר הארי זה הקדוש, כל מזלו של האדם, במה הוא תלוי? בשמירת היסוד קודש, שמירת ברית קודש. ואם האדם חל ושלום, מה הוא עושה? בני השם בו עושה רעה להחריד מארץ, זכר, מה זה זכר? השורש של המילה זכר זה זכר. אם אתה זכר בלי נקבה, אז תדע לך. העונש שלך יהיה מידה כנגד מידה. כשהגשם יורד מלמעלה, אומר הארי זה לקדוש, הוא נכנס באדמה, מה הוא מצמיח מהאדמה? פירות, ירקות, דברים טובים לעולם שאנחנו נהנה בהם. אז אומר הארי זה לקדוש, האדם זה הזכר, זה המטר שיורד מלמעלה. האדמה שמוציאה את הפרות מי זאת? זאת הנקבה.
אם אתה מקיים מצוות פריה לבטיחתה, אז יהיה לך מזל. אבל אם אתה חס ושלום פוגם ביסוד, ואתה מורים את הנשמות מנמלה ומשאיר אותם תלויים באבים, ולא נכנסים לנקבה, אז אתה תקבל מידה כנגד מידה. כמו שאתה גרמת למה? לאותן נשמות להיעצר בשמיים ולא להמשיך לרדת למטה, כך גם מה יקרה לך, המזל שלך יעצר מלמעלה ולא ימשיך לך למטה. ואז אדם רבותיי שואל, למה אני מזל? למה לא מצליח? למה כל מיני מנסה להצליח בעבודת השם, ברוחניות, בגשמיות? קשה לי. למה קשה לי? למה קשה לאדם רבותיי? שמירת היסוד. זה הטעם שקשה לאדם. בכל דבר. אין. אנשים מתקשרים אליהם, בחורים שמירות, זקנים. גם קשה להם. למה? שמירת היסוד. אין הרגשים בתורה, אין הרגשים בתפילה. כשאין הרגשים, למה אין הרגשים? כי אדם פגום ביסוד, אדם לא שומר על העיניים. אם אדם ישמור על העיניים ויתחיל להיות אמיתי עם השם יתברך, הוא יתחיל לחזור בתשובה באמת. משם מתחילים לחזור בתשובה. כבר אמרנו את זה כמה פעמים על הפסוק, שהאריז"ל הקדוש אומר, מי זאת עולם במדבר? כנפירות עשן מכותרת מור ולבונה מכל אבקת רופא. כשאריז"ל הקדוש אומר שהכוונה מדבר, זה הנפש של האדם שמרגיש מדבר. האדם הרוחניות מרגיש מדבר, בגשמיות מדבר. מה זה מדבר, רבותיי? כל מה שאתה אומר מדבר, אין כלום. מי זאת עולם מן המדבר? מי יכול לעלות מהמדבר? ברוחניות, בגשמיות. מי שיש לו אבקת אוכל. מה זה אבקת אוכל, אומר רבנו ארי? מכל אבקת אוכל, על פי יסוד, מכל מה זה? יסוד. שמירת היסוד. אם יש לך השתבח שמו לעד שמירת היסוד, אתה עולה. אתה עולה ברגע אחד. אתה עובד את השם יתברך, וזה רבותי היסוד. בלי היסוד אין אדם כלום. בשמירת היסוד יש לאדם את הכל. וזה בא ללמדנו רבותי, שכל גדולת האדם וכל המעלה של היהודים, מה זה תלוי? שמירת היסוד. ברית מילה. ברית מילה בשביל לשמור על היסוד. להתיש כוח תאוות הניוף. זה כל טעם הברית מילה. והדבר הזה לא נזכר בתורה, להיותו כל כך חמור בעיני הקדוש ברוך הוא, בגלל זה רבותינו נזכר בתורה. זה רבותיי אתר של עניין של השובבים, שאדם והשובבים לא צריכים לעשות, מתקן את זה. איך מתקנים את זה? תכף נגיד. אולי נגיד דבר, אני רוצה שמפני, חשוב, שהרי הקדוש גם כן מבעל לדבר חידוש גדול ביותר. צריך לדעת. אריזה הקדוש אומר, בשער מאמרי רבותינו זכרונם לברכה. כולנו מכירים את הגמרא מסכת סוטה, עם המעשה שהיה עם ספר צדיק, עם יש פטיפה. הגמרא בסוטה אומרת, בדף למד בא עמוד ב', כתוב בפסוק, ויהי כיום הזה, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. נרדפו שתי המוראים רב שמואל. מה זה מלאכתו? אחד אומר מלאכתו ממש כפועל, בא לנקות, לעשות כל מה שצריך, ואחד אמר מה זה מלאכתו? מלאכתו אימא. מה זה? אומר ראשית צרכה, תשמיש ביתה. עומד הגמרא, ואין איש מאנשי הבית. שואלת הגמרא, אפשר בית כזה גדול כמו אותו רשע, ואין איש מאנשי הבית? איך אפשר להגיד דבר כזה? אז עומד הגמרא שלושה, אני לא מידם. כאן אנו מי שמענו אותו יום, היה יום חגם של הגויים, והלכו כולן לאן? לבית עבודת כוכבים שלהם. אמרה יש את פוטיפר בליבה, אין לי יום כהיום הזה שהוכחתו עם מי? עם יוסף. מה כתוב מיד? ותתפסהו? בבגדו. אומרת התורה הקדושה, באותה שעה באה דיוקונו של יעקב אבינו ואמרה לו יוסף, עתידין אחיך שיכתבו על אבני אפוד, ואתה כתוב ביניהם. כמה אבני אפוד יש? 12. ואחד מהם זה יוסף. אמר לו יעקב אבינו, רצונך שימחה שמך מביניהם ותיקרא רועה זונות? שנאמר, ורועה זונות יאבד? אם אתה תחתה איתה, אתה לא תהיה כתוב באבני אפוד. תשמעו רבותיי איזה חידוש שאנחנו הולכים להגיד בשם האריז"ל הקדוש, בנים מבינים. אומרת הגמרא הקדושה, באותו שעה יעקב ויוסף הצדיק מה עשה? ויפוזו זרוע ידיו. מה זה ויפוזו זרוע ידיו? אומרת הגמרא הקדושה, מלמד שנעץ יוסף הצדיק את עשר אצבעותיו בקרקע ויצא לו שכבה על זרוע מבין ציפורני ידיו. תניא אומרת הגמרא, היה ראוי יוסף הצדיק שיוולדו ממנו 12 בשבטים כדי אשר יולד ממי? מיעקב אבינו, שנאמר אלה תולדות יעקב יוסף. כמו שהיה ליעקב אבינו 12 תולדות,
כך גם היה צריך להיות ליוסף. כמה היו ליוסף הצדיק? אפרים? שניים. ומנשה. איפה עוד עשרה? עוד עשרה אומרת הגמרא מלמד שיצאו לו ממעלה מבין ציפורני ידם. כך אומרת הגמרא מסכת סוטה. זה רבותיי על פי הפשוט. דרך הסוד, הרי הקדוש רבותיי אומר דבר משמח ביותר, שאדם שומע הדבר הזה, אני ראיתי את זה, באמת שמתי מוזיקה שתביא גרקות. שתבח שמו לאט, איזה חידושים. האריזה הקדוש רבותיי אומר דבר נפלא ביותר. הוא אומר על הגמרא הזאת חידוש גדול. אז זה קשור בעצם גם לשבון. אומר האריזה הקדוש, כתוב בפסוק, וכל יקר ראתה אינו. מה זה כל יקר ראתה אינו? כל יקר ראתה אינו אומרת, התורה הקדושה מהמדרש, מי זה? רבי עקיבא. כל יקר ראתה אינו. כשמשה רבנו כמה שערי חוכמה הוא השיג, ממתת, שערי חוכמה. 49 רבותיי שערי חוכמה השיג משה רבנו עליו השלום. ורבי עקיבא, הוא השיג אחד מעליו בשערי חוכמה, כמה שערים? 50. כל יקר ראתה אינו של מי? של רבי עקיבא. רבי עקיבא, רבותיי, הגיע לסיר שכמות במה בשערי חוכמה. זה אומר רבנו הרי הקדוש, הסוד של הגמרא מסכת סוטה. יבוא אדם ויגיד, מה הקשר שלו רבי עקיבא למה הגמרא מסכת סוטה? אומר הרי זה הקדוש תדע, שרבי עקיבא ועשרה הרוגי מלכות, שהיה בזמן עשרה הוגי מלכות, הם היו אותם טיפות שיצאו למי? ליוסף הצדיק, כאשר הוא בארץ מישהו פותח. אותם עשרה הוגי מלכות, אומר אריזה הקדוש ורבי עקיבא ביניהם, מי הם היו בעצם? אותם עשרה טיפות שיצאו למי? ליוסף הצדיק. ולכן כתוב בפסוק, וכל יקר אתה אינו. מה זה וכל יקר? יקר זה להיות קרי. אומר אריזה לקדוש, ראתה עינו של יוסף הצדיק בגלגול הקודם, שאיזה פוטיפר שם הברזל בגרונו בשביל שהוא הסתכל עליה, ועל ידי שהיא שם הברזל בגרונו הוא הסתכל עליה, וראתה עינו, ומחמת כן יצאו טיפות קרי לתנה, היו צריכים אותם עשרה טיפות לחזור ולתקן את מה? את אותו קרי שיצא ליוסף הצדיק, ורבי עקיבא הוצרך להפוך את מה? את הקרי למה? ליקר. כל יקר ראתה אינו השתבר שמור לאן. אז אומר הרי זה הקדוש, קושייה עצומה, שידוע שיש סוד דיבור משמות, שאותם עשרה השבטים שמכרו את יוסף הצדיק למצרים, גם הם היו במה? בעשרה הרוגי מלכות. גם הם היו מעוברים בעונש הזה. כמה אנשים מכרו את יוסף הצדיק? באותו מכירה כמה היו? כבר היו תשע. תשע! נכון? בנימין אצל אבא שלו, יוסף בבו. וראובן הלך. וראובן הלך לעשות צום ודעים וסקו. אז אומר רבנו ארי, לכן, השבטים הקדושים בשביל הרצוי, שרצו לעשות דילי לפשות, הם צלבו את מי? שכינה. את השכינה הקדושה. ואז כאילו יכול לעשות דילי לפשות. אז טוב, שואל הרי זה הקדוש, שאלה עצומה. ראובן, הוא לא חזר איתם בגלגול, יחיר ראובן ועל ימות. אומר ראו קילוס, כך אומר הרי זה הקדוש, יחיר ראובן ועל ימות מיתת עניינה, פירוש, לא יחזור בגלגול נוסף לעולם הזה, בעשרה הרוגי מלכות. אז כמה היו בהרוגי מלכות? עשרה. אבל כמה היו שבטים? תשע. מי היה העשירי? של רבנו ארי. והרי הקדוש תדע לך, שהעשירי הוא היה יוסף הצדיק לכבודו בעצמו. יוסף הצדיק? לא מספיק כל משהו, מכרו אותו, וגם גם כן חזר בעשרה הרוגי מלכות. אומר הארי זה לקדוש, רבותיי תשמעו את המילים, להיות שהקדוש ברוך הוא סביבם מסערה מאוד ומדדקת וצדקים כחוט, הסערה. ולכן בגלל שיצא ליוסף הצדיק אותו עשרה טיפות קרי למתנה, הוא צריך לחזור בגלגול של מה? של הסערה הוגי מלכות. מי היה יוסף הצדיק רבותיי? יוסף הצדיק אומר רבנו הארי זה היה רבי ישמעאל בן אליש הכהן גדול. מי אמר שרבי ישמעאל בן אליש אז היה יוסף הצדיק? אומר הארי, כתוב במדרש בן יזכרה, שבעה אנשים יפים היו בעולם, אחד מהם מי היה? ישמעאל כהן גדול. רבי ישמעאל בן אליש הכהן גדול. אתם יודעים מה זה רבי ישמעאל בן אליש? רבי ישמעאל רבותיי, השתבח שמו לאל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ישמעאל בני, ברכני. המלאכים אומרים לו, מה אתה עושה פה? מה זה בעלי עושה פה? הקדוש ברוך הוא אמר, ברכני. השתבח שמו. עינו לי שם,
מערכת הקדוש ברוך הוא היא רצון מלפניך שגולו רחמך נעברי גולו רחמך על מידותיך רבותיי, רבי שמעון בן אלישע הקדוש ברוך הוא אומר לו ברכני שמעון בני ברכני אומר רבנו הארי לקדוש חידוש גדול ונורא יוסף הצדיק התגלגל ברבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול וכתוב במדרש הזכרה בשעת פיתתם של רבי ישמעאל ורבן שמעון בן גמליאל התחילו לריב ביניהם מי ימות ראשון אמר רבי ישמעאל אני ימות ראשון לא רוצה לראות את החבר שלי מהם אמר רבן שמעון לא אני ימות ראשון התחילו להתווכח ביניהם בסוף עשו גורלות למי היה למות ראשון? לרבן שמעון בן גמליאל לקח להספקלתו רבותיי, התליין לקח את החרם והעיף את ראשו של רבן שמעון בן גמליאל התחיל רבי ישמעאל לבכות בכי גדול אמר לו, כך אתה בוכה עליו, תבכה על עצמך שמתתך קשה משלו אמר לו, חייך, תן לי דקה לבכות על צדיק, לבכות עליו מה? אמר לו, עשה לקח רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול את הראש של רבן שמעון בן גמליאל שם עיניו על עיניו, פה על הפה שלו, חותמו על חותמו לחייו ולחייו, התחיל להגיד, אוי, פה מפיק מרגליות, מי תמלך באפר, איפה אתה רבן שמעון בן גמליאל, הלכת לנו. ואז בא הספקתו לצלות את מי? את רבי ישמעאל בן אלישע. באותו שעה בא הבת של הקיסר. אומרת לו, אבא, אני רוצה ממך משהו. מה את רוצה? הכל. חוץ? שתי דברים. את ישמעאל ואת שמעון בן גמליאל. אותם את לא יכולה לקבל. אני רוצה את רבי ישמעאל, אני רוצה לחתור איתו. ויפה טוב, יפה מנהל. אמרת, את לא יכולה לקבל אותו. לפחות משהו אחד תן לי. מה את רוצה? אני רוצה את אור פניו של רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול. אמר, קיבלתי. מה עשה הספקתו? ציווה הקיסר לגלף את האור הפנים של רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול. והוא התחיל לגלף את האור של הפנים שלו והגיע לקשר של התפילין של הראש כאשר גילה פעם אחת צבח רבי ישמעאל צעקה גדולה צבח פעם שנייה אמר הקדוש ברוך הוא באותו שעה בבית דין של מעלה אם ישמעאל בני אומר עוד פעם אחת אני הופך את כל העולם לטוב עבור מיד אומר המדרש ירד המלאך גבריאל בא לרבי ישמעאל אמר לו ישמעאל בני אם אתה עושה עוד אי אחד, אנחנו לא פה בנהריה. טוב, בוא, בוא, נכרע בעולם! אמרו, כך חושבו לב השמיים, סבך, הפך את ראשו והפך את נפתו באמת. למה כזה צדיק צריך לעבוד את הדבר הזה? כל האיסורים האלו, שגלפו את הפנים שלו. תדעו לכם רבותיי, אומר אריזה לקדוש, כך כותב גם רבי שמואל ביטל בהגאות, שרבי שמואל בן אלישע בגלל שהיה יוסף הצדיק, והבת של הקיסר היא הייתה גלגול של מי? של אשת פוטיפר. עד בגלגול הקודם, מה החטאת את יוסף הצדיק? למה? בגלל שהוא ראה את הפנים שלך ומחמת כרצו טיפות קרי לבד עליו בגלגול הקודם, הוא ראה את העין, ראה את הפנים שלך. עכשיו את תחזרי בגלגול בבת הקיסר, ואת תקחי את האור של הפנים שלו על מה? על החטא שהיה בגלגול הקודם, שנסתכל על הפנים שלך. זה רבותיי רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול שבא את הכהן יוסף הצדיק על מה? על ראייה באונס ומי היה אחד מהטיפות קרי בדלה? רבי עקיבא רבי עקיבא רבותיי שלומדים סתם משנה מי זה רבי עקיבא בן יוסף בן יוסף של אריזה הקדוש למה דווקא רבי עקיבא בן יוסף? אוי אומר מי זה הקדוש זה מובן סתם משנה רבי עקיבא בן יוסף למה? כי זה באמת סתם רבי עקיבא הוא הבן של מי? של יוסף הצדיק. למה? כי רבי עקיבא הוא יצא בעצם מאיפה מהטיפות קרי שיצאו למי? ליוסף הצדיק. לכן נקרא רבי עקיבא בן יוסף. כי הוא בא מאותם עשרה טיפות של יוסף. כמה זמן אומר אריזה לקדוש היה רבי עקיבא המארץ? 40 שנה. למה דווקא 40 שנה? 40 שנה היה רבי עקיבא המארץ. למה? כנגד 40 סייעה שיש במקווה שבאים לתאר את בעל הקרי מקיליו שיצא גם למי ליוסף הצדיק 40 שנה ים הארץ כנגד 40 יום של השובבים רבותיי
זה האדם שהיה רבי עקיבא 40 שנה מארץ, כנגד 40 יום של השבבים. כשרבי עקיבא, כל יקר אתה אינו, הוא תיקן את מי? את יוסף הצדיק, והוא הפך את מה? מהקרי למה? ליקר. כל יקר אתה אינו זה רבותיי, רבי עקיבא, יש דבר שלא. תראו מה זה. כשאדם שומע דבר כזה, בא לעצמו, רגע, על מה? על דבר כזה? אני פה, כן, אם אתה... כמה אדם רבותיי צריך להיזהר בשמירת העיניים. רבי עקיבא, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, ככה גמרא מסכת מנחות, דף כ"ט אומרת, בשעה שאמר לו דם הרב, בשעה שעלה משה רבנו להביא את התורה, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, שמה הוא עושה? הוא עושה תגים, הוא עושה כתרים לאותיות של ספר תורה. אמר לו, ריבונו של עולם, מי מעכב אתך? זהו, תורה מוכנה, פרפקט, מושלם. מה אתה מוסיף קוצי וזה? אמר לו, יש בן אדם אחד שמעכב אותך. מי זה? עקיבא בן יוסף שמו. שעתיד לבוא בעוד כמה דורות, והוא עתיד לדרוש תילי תילים של הלכות, הכל קוץ וקוץ, במה? בתגים האלו. אמר לו, יש לך אחד כזה? אני לא יודע איזה. ריבונו של עולם, הרי לי תורתו. אמר לו, חזור 8 שורות אחורה. בקיצור, חזר 8 שורות, והוא ראה את רבי עקיבא, התלמידים ככה יושבים, לומדים, והם שואלים אותו שאלות, איך הקוץ הזה, והקוץ הזה. אומרת הגמרא, חלשה דעתו של מי? של משה רבנו. חלשה דעתו? מה זה? יש בן אדם שיודע מה הדברים הקוצים, ומי לא יודע את זה? חלשה דעתו. שאלו תלמידיו של רבי עקיבא רבנו, ילמדנו למה האות א' היא האות הראשונה. אומר המהרש"א, ששאלו אותו למה האות א' מלמד אותה לאחדות, למה זו האות הראשונה? מה אמר להם רבי עקיבא? את זה לא ידעתי, זה לאחר משה מסיני. אז משה רבנו שמע את זה, אומרת הגמרא, אני תשבע דעתו, יש דבר שהוא אותו, הנה, לאחר משה מסיני. חזר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, מה אמר לו? ריבונו של עולם, יש לך כזה אדם, אתה רוצה לתת את התורה על ידי? תן לו רבי עקיבא שימסור את התורה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק! ככה לא אמר שלו, כמו אומר לי, הייתי נגדו בכל פעם. שתוק! ככה לא אמר שלו, מה זה התשובה הזאת? שתוק ככה לא אמר שלו? טוב, בוא נראה מה אני לא אומר, מה הכוונה? אמר לו, הראתה לי תורתו, הראה לי שכרו, אמר לו, חזר לאחוריך. חזר מה הוא ראה, רבותיי? ששפלים את הבשר של רבי עקיבא בקצבייה, במקולים, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. משה רבנו ראה את זה, הזדעזע. חזר הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה? אמר לו, שתוק! ככה לא במחשבה? לפניי. זה רבותיי, עד כאן דברי הפשט של הגמרא. אבל מה הכוונה? מה זה שתוק ככה? מה התשובה? מה זה שתוק ככה במחשבה לפניי? אלא פי כל מה שהגידנו פה, רבותיי, בדברי רבינו אמרי, זה מובן. למה? כי מי היה רבי עקיבא? הוא אחד מהטיפות של מי? של יוסף הצדיק. בגלל שהוא בא לתקן את הקרי ולהפוך אותו ליקר, אומר האריזה הקדוש, כאשר יוסף הצדיק הסתכל על פוטיפר, איך הוא הסתכל עליה? מאיפה? מהעיניים. והעיניים, רבותיי, איפה זה נמצא? במקום המחשבה. אומר רבנו אמרי, זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שתוק. המיטה הזאת שצריכה להגיע למי? לרבי עקיבא? כי למה כך עלה במחשבה לפניי? בגלגול הקודם היה חטא בעיניים אצל יוסף הצדיק. יצאו טיפולקרי ודלר גם באונס. כך עלה במחשבה לפניי. שהמחשבה זה משכן העיניים, רבותיי. רק על זה היה צריך רבי עקיבא לעבור את כל זה. תראו רבותיי, כמה דברים חשובים יש פה בדבר. כאדם חושב, מתבונן בדברים האלו, השכיל וימין, כל כך הרבה השתלשלויות של דברים. אדם צריך להיות אדם, אדם הוא באמת הושיע השם. בתמימות, בעבודת השם, במצוות החוקיות, תהיה בהמה, תהיה בלי שכל, זאת השכל. אבל בדברים האלה תתבונן. מה זה אדם? אדם צריך להתבונן, כל כך הרבה דברים. כל השבבים, כל השתלשלויות של השבבים, זה למה? בגלל הטיפות קרי שיצאו בעונש, דור רבוך, חזור בדור מצרים, שעבר אותנו וכו'. האדם צריך להתבונן, לחשוב לפני שהוא בא לעשות דבר מסוים בחיים, להתבונן. וזה רבותיי אדם. מה ההבדל בין הבן אדם לאדם? האדם זה אדם. הוא צריך לשאול על התאוות, על היצרים שלו. מה זה בהמה? בהמה זה כמו שאומרת הגמרא, מסכת פסחים. שישה דברים נאמרו בסוס. אחד מהם אומרת הגמרא,
שהסוס הוא זנאי. כך אומרת הגמרא במסכת שלחים. שישה דברים אחד מהם, הסוס הוא זנאי. ולכן, אומר רבנו ארי, אומר הנביא, אל תהיו כסוס, כפרד, אין אבין, במתג ורס אין אדיו, לבלו. מה זה מדובר? אל תהיו כסוס. אל תהיה בעל תאוות ניוף, כמו הסוס, שהוא שטוף בזימה, מכל החיות. למה? במתג, ראשי תיבות, האות הראשונה, ב' ורס אין וב, אדיו עין לבלו, למד. ראשי תיבות בועל. שגם כשהאדם אפילו שהוא נשוי, הוא צריך לקדש עצמו בדבר הזה. להיות קדוש וטהור בדבר הזה, לא להיות כסוס שוטה במלחמה. איך לאדם אותה מגיע הדבר הזה? כשהוא מתבונן, כשהוא קורא את זה. כשהוא מבין מה יש השלכה לכל דבר ודבר. כי כשהאדם שומר על היסוד, פה הוא מקיים את מה? את מטרת הברית מילה. פה הוא מקיים את מה? את מטרת ביאתו לעולם הזה. הברית מילה, היסוד בינינו לבין אבא שבשמיים זה שמירת הברית. זה נקרא יהודי. כל מטרת הברית מילה להסיר את העולה, להתיש כוח תאוות הניוף. וזה רבותיי מה שנגענו רבנו ארי. לפני רבותיי שאני אגיד קדיש בעזרת השם, יש לנו פה איזו מתנה גדולה לתושבי נהריה. אבל לפני זה רבותיי אנחנו צריכים לדעת איך האדם מתקן את הברית בשובבים. ידוע שרבנו ארי כותב בשער הכוונות, כל פגם ברית שאדם פגם, הוא צריך לתנות פי ד' תעניות. פי ד' תעניות. אם האדם מתענה לפי ד' תעניות, אנחנו לא נמצא פה. למה? אנחנו נראה מקלות הולכים ברחובות. מה נשמע? בסדר, כמו תקופת בית המקדש. המים, אנחנו נראה את המים עוברים לו בגרון. מי האדם יכול לעשות פי ד' תעניות? אז איך מתקנים את זה? זה רק המה פגם הברית. יש את איש, 325 תעניות. גויה, פינצ'ה. אדם ששוחד בגויה ולא עושה תשובה, חוזר בגיבול וכן. היום שאל אותי בן אדם, קשר אליי, אומר לי, מה, איך מתקנים מוביל איסור? עניין של איסור גויה. אמרתי לו, מה שאומר, רבי אמרת, מה שכותב הזוהר הקדוש, עיקר התיקון זה דווקא במקומות שפגמת. איפה שפגמת, שם מתקן. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. הצדיקים מתקנים איפה שהם פגמו. מה הפירוש? זה נקרא תשובת המשקל. זאת אומרת, אתה פגמת בברית, פגמת ביסוד, אתה תלמד אנשים אחרים בעם ישראל שלא יפגמו ביסוד. וזה רבותיי, תיקון הברית הכי גדול. אנשים מתקשרים אליי, אומרים לי, שלג, חרמון וזה. אמרתי להם, תעשו את מה שאתם רוצים, שלג מהחרמון ותעשו אותם מהקיצה. אל תעשו על הראש. זה רבותיי, כל אחד והשליטה שלו. כמו שפרצותיהם שונים כך, לא תדעים. אני חושב, אני דעתי, שאין דבר בשמיים. עכשיו, יותר חשוב מלצעקות את עם ישראל בדבר הזה. רבי אמרתא, הוא כותב בכתבים שלו, כתוב ספר חוב ודאמון, הוא אומר שם, כתוב בכתבים שלו, שאמר לו רבו, רבי מוזר, הוא אמר לו, שבשמיים יותר חביב ורצוי לפני הקדוש ברוך הוא, שתקרב נפש אחת יהודית לאבא שבשמיים, מאשר תדע ותלמד את כל כתבי האריזל ועל פה. אתם שומעים רבותיי? אדם קורא כתבי ערים, חסדים, גבוהות, אנחנו עושים לא מוצאים בידיים ורגליים. האיבא, האימא ואבא וזהיר אנפין, איזה זהיר, איזה אנפין, מה אנחנו? זה דברים שאפשרת להבין, אנחנו אומרים. רבותיי, אדם שמקרב נפש יהודית להקדוש ברוך הוא, בשמיים זה יותר חביב להשם יתברך, יותר מכל כתבי ערים שתדע בעל פה, זה חשוב לי לעשות כל התורה, נכון? זה טוב. האדם שואלים אותו מה עשית בעולם הזה. אבל מה עכשיו השם רוצה? שכל יהודי ישמעו עליו, תראו כמה אנשים חוזרים, תשובה, השתבח שמות הארגון, כמה אנשים מתקשרים, מספרים, אנשים מתחילים לשמוע על הברית. מה צריך לעשות? תיקון הברית. מה זה תיקון הברית? פי ד' תעניות. מה זה פי ד' תעניות? אי אפשר להתענות. אז אם אדם לא יכול להתענות, אז שמענו בשם הרב שלום, רבי יהושע, שמענו בשם הרב בר מאיר, רבי מאיר אבו חצר, הזכות הזאת כמו שהוא אמר. אדם צריך לחשב, תענית, מה זה תענית? לבדוד אותה בארוחת צהריים. כל עיר יש את הפלאפל של 6 שקל, אתם יודעים. 6-7 שקל. פלאפל ושתייה, 10 שקלים, כן? זה במקרה הזה, בחוץ לארץ זה כפול, כן? כי זה בחוץ לארץ, זה דולרי. רבותיי, אדם צריך לעשות את זה לחשב פי ד' תעניות, כנגד מה? פי ד' פדיונות. שארוחת צהריים, כמה זה יוצא? פי ד' 840. 840 שקלים. אדם צריך משובבים האלו להיכנס ב-840 שקלים. לתרום למה? לזיכוי הרבים, דיסקים, ספרים. שתבח שמו לעד, תכף אנחנו נותן לכם פה כמור של כמה אלפי שקלים, בחינם. מה שאנשים טובים, אנחנו מחלקים את זה, לא משאירים כלום.
אבל רבותיי, האדם לעצמו, מה שאנחנו נותנים זה טוב. אתה לעצמך, איך אתה עושה תיקון המדיד לעצמך? תזכה את האפיון שלך, תזכה את החברים שלך, תזכה את הנשמות האלו, תן להם ספר. ספר רבותיי עולה 10 שקלים, ספר כזה. יש פה את כל הדברים בשביל שאדם יחזור בתשובה. כמה אנחנו מספרים סיפורים, ועד מחר. אנשים שהיו פוגמים 12-13 שנה. אחרי שקיבלו ספר כזה, קראו אותו, נכנסו לישיבה. הפסיקו לגלוב בברית, זה קשה לא לעשות גם בברית. אבל לא יודעים. זה דקרת עם הכל שנשבור, לא יודעים. ואדם שומע דיסק, רבותיי, אחרי 20 שנה של ניסו מידה, מפסיק, אין מידה יותר, שומע רבים. בזכות מי זה? בזכות שאנחנו מזכים את הרבים. מזכים את הרבים, רבותיי. בעזרת השם, לפני שאנחנו נותן לכם את המתנה שלנו, אנחנו רוצים את השם לשמוע כל מי שרוצה. לעשות בית השם, תיקון הזה בגרם היסוד. מי רוצה לקבל עצמו רבותיי, ולדת השם לעשות את התיקון של בגרם היסוד, לזכות קצת הרבה. כמה שאדם יכול, אם אדם לא יכול את הדבר הזה, אז כמה שהוא יכול. כל אחד מה שהוא יכול, הוא יקנה בית השם ספרים ודיסקים, דיסק עולה 2 שקלים, וספר עולה 10 שקלים. אנחנו בית השם, הבאנו לכם פה מתנה, בלי נדבר את השם, קרוב ב-500 ספרים מתנה. 500 ספרים וכל 5 ילדים. בסדר? זה אנשים שתרמו. אנחנו קיבלנו עצמנו על השם עד יום חמישי, עד יום הלילה הזה, בסילבסטר, לחלק 11,000 ספרים מתנה ו-11,000 דיסקים. ברוך השם, כבר חילקו 7,000 ספרים ו-4,000 דיסקים, השתבח שם עולד. מי רבותיי רוצה מהאדם הראשון להיות? לא אף אחד לא ללכת, כי אנחנו עושים פה מבצע בנהריה, בעזרת השם. יש פה הרבה הרבה חבילות, נער מי לעזר. יש פה הרבה הרבה מה לחלק. הבסיס, ברוך השם, חילקו לכולם. מי הבן אדם הראשון רבותיי רוצה לקבל על עצמו תיקון היסוד, מי רוצה? איך, מה, מה זה? אדם צריך לתרום. אדם צריך לתרום את הפדיון הזה לארגון. יש לו מה? יש לו 840, ואז אתה מקבל, אתה מזמין את הדברים, ספרים ודיסקים, ובעלות השיבה, שולח, שולחים לך את זה, ואתה מתקן את הרבים, זה מזקת הרבים. אתה מחלק את זה בעצמך. מצווה באותם פשוט נכון. אנשים רבותיי השקיעו בזה הרבה, זה שווה. זה שווה את תשובת המשקל, תיקון היסוד. זה רבותי תיקון היסוד, יש לבח שם עולה. מישהו רוצה לעשות תיקון היסוד? מי שימצא בעלת השם אחרי זה יבוא, יגיע לנו מצוות הנוקש, אמרת השם יברך. לפני נגיד קדיש בעלת השם רבותיי,